אנחנו שוב איתכם מתיאטרון הבובות של חיפה, בית 9, ברחוב הנמל 69, בקמפוס הנמל. כל שבת כאן, ב-11:30, מתקיימת הצגה לכל המשפחה. יעל, יעל תדברי את. אני לא טוב בדיבורים. תומאס. זה היה תומאס אדיסון, מההצגה אור ראשון שתעלה אצלנו החודש. אבל תומאס, לפני כן, צריך לדבר לפי הסדר. יש לנו תאריכים לכל הצגה. והשבת הקרובה, בחמישה במרץ, תעלה ההצגה צליל פעמון. נכון, נכון, היא גם הייתה השבוע. נכון, זאת אותה הצגה של שירז קרמלי. שירז מביאה סיפור על כבשה שהלכה לאיבוד. הלוואי והייתי הולך לאיבוד לפעמים. תומאס, די, תן לי לדבר בסדר. קחי. שירז מביאה סיפור על כבשה שהלכה לאיבוד, לא רצתה ללכת עם העדר. מה קרה לה בדרך ואיך תחזור הביתה? היא תחזור, נכון. תבוא לראות, תדע. שבת ב-11:30 בתיאטרון הבובות של חיפה בקמפוס הנמל. בשבת שאחריה... עכשיו זה אני, נכון? כן, כן, בשבת שאחריה, ב-12 במרץ וב-19 במרץ. ההצגה אור ראשון. אור ראשון, הסיפור שלי. הסיפור שלי, איך המצאתי את נורת החשמל. נכון, תומאס, אבל לא רק זה. בכלל, איך גדלת? איך נהיית למי שהיית? איך למרות שהעיפו אותך בכיתה א' מבית הספר, למדת רק 12 שבועות. כן, איזה מורה זה היה. ובכל זאת, עשית לנו כזה אור גדול. תבואו ב-12 במרץ, ב-19 במרץ, בשעה 11:30 לכל המשפחה, מגיל 5. אני כל כך רוצה לראות אתכם. גם אני. ואחריה תעלה אצלנו בבית 9 ההצגה אירקלה. אירקלה זה סיפור על ילדה... קרה לה משהו בלילה, נכון? כן, בלילה. סבתא שמרה עליה כי אמא ואבא הלכו, והיא נשארת לבד. היא פחדה? בוא תראה. היא נשארת לבד, והיא פוגשת בלילה הזה כל מיני רגשות. מין מסע קסום בלילה עם בובות ומסכות ועם עיר קלה. יופי של הצגה. אני מקווה שתגיעו אלינו בכל שבת, ב-11:30. אפשר לשמוע ולראות פרטים גם באתר שלנו, אתר של בית 9, גם בחיפה חיפה, גם יש פרטים באחבר העיר, ואנחנו שמחים לראותכם. להתראות. ביי ביי, להתראות.